שלום. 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 מדבר גיא מנדלסון, התקשרת אליי לפני כמה דקות? כן, זהבי הראל, חוקר משטרה מחיפה. כן. אני מבקש שתבוא אליי, אני רוצה פה להציג לך כמה דברים לחקירה. לגבי איזה חקירה? לא חקירה שאתה נחקרת, משהו חדש שהוא בעצם ישן, זה מ-2018. אני לא אפרט לך בטלפון הזה. אז תזמן אותי בדואר. בדואר? כן. אתה רוצה חקירה, בבקשה, תזמן אותי בדואר. אני לא בא לחקירות בהתנדבות אם אני לא יודע על מה. זה חוק. אתה צריך להזדהות ולספר לי על מה המקרה כדי שאני אבוא לחקירה אצלך. הזדהיתי בפניך ואל תטיף לי מוסר, בסדר? אני לא מטיף לך מוסר, אני חמוד. אתה גר בשכירות, נכון? לא, אני אבוא אליך לחקירה כדי להגיש לך תלונה במח"ש על כל הדברים שאתם עושים. אז אחרי זה תבוא ותתקשר אליי. אתה תשלח לי בדואר, חמוד. ביי ביי. תשמע, אני